voir la vue. C'est un salin. Cavezello. אתה אומר? לא, לא, אני בסדר. מה, אני לא מפריע לך? לא, לא, לא. אני לא מפריע. אוקיי, אוקיי. Su siesta. תצלם את חנה, את חנה, תצלם את חנה. זה הולך לפ... זה הולך לפנטהאוז. או שהיא קפצה? אתה רוצה לאכול את זה? כן, עכשיו אני אלך... שההפסקה...